מכינת בית אסף, שאת המשכן, משכן הקבע שלה, אנחנו חונכים כאן היום, היא הגשמה, הגשמה הלכה למעשה של התובנה הראשונה שלך, המחויבות שלך להאמין ולפתח את הדור הבא. המקום הזה יהיה בית לחיילים לעתיד, מפקדים לעתיד, מנהיגים בחינוך ובקהילה. את הצומת הקריטי בין הנאורים לחיים בוגרים הם יחוו כאן ויעבירו את הגחלת לדורות הבאים. למה שיוכלו לעשות בעשר אצבעותיהם עם הכלים והאמונה העצמית שירכשו במכינה, רק השמיים הם הגבול, או בעצם, כפי שמשפחת רמון האמינה ולימדה את כולנו, אפילו השמיים הם לא גבול. אחרי שסיימתי שנתיים וחצי מוסד גמילה, הלכתי למכינה הקדם צבאית אחד משלנו, בשביל להציל את החיים שלי, בשביל להרוויח עוד שנה, בשביל להרוויח כל מה שאני יכול. בשביל לעמוד פה היום אולי על מדים ולייצג את המחזור שלי, לייצג את המכינה שלי, לייצג את החטיבה שלי ואת וכמובן את הצוות שלי. עשיתי, עבדתי. עבדתי קשה. ויתרתי על כל חברים שלי מעבר, ויתרתי על הכל, מכל מה שהיה לי פעם, בשביל להגיע למקום טוב יותר. קשה יותר כמובן, מאתגר יותר, אבל ששווה את זה פי 10. פי 1000. אז היום, הכ"ד באלול, יום נפילתו של אסף, אנו הופכים חלום למציאות וחזון למציאות. ביחד עם שותפינו, היישוב המדהים הזה מצפה אילן, והמכינה המדהימה הזאת, אחד משלנו. היום אנו מתחילים את העלייה לקרקע של בית אסף, בית חם לנערים צעירים מתחילת דרכם העצמאית. חברים ושותפים שתרמו ותמכו בדרך להגשמת החזון. הקרן הקיימת לישראל, שנרתמה בזמן סי ובלעדי החלום הזה לא היה מתגשם.